שלום ושבת שלום חברים יקרים, אנחנו בפתח של יום כיפור ולכן אנחנו נלמד היום, נקרא ונדבר על פרק מאוד מיוחד בתהילים, פרק כ"ז, שהוא בונה לנו בעצם את הבסיס לקראת יום כיפור. זה נושא שרוי במחלוקת, כל העניין הזה של יחס הנכון ליום הדין. כי מצד אחד אנחנו צמים ואנחנו מצמצמים בעצם את כל העניינים הרגילים שלנו, אנחנו לא עובדים, אנחנו לא נוסעים במכוניות וכולי וכולי. זאת אומרת, יש פה איזשהו דגש על משהו מאוד מאוד פנימי, על משהו מיוחד. זה יום שהוא ברמה הרוחנית שלו עולה על יום השבת. כי ביום הזה אנחנו צריכים לחשוב על תיקון. שבת הוא יום שמח, הוא יום מאוד מואר. יום כיפור הוא גם שמח וגם עצוב. שמח כיוון שאנחנו צריכים אתכם לדעת ביום הזה שאנחנו לא סתם נבחרנו ולא סתם קיבלנו את התורה. אנחנו צריכים לעשות עם זה משהו. ויום כיפור הוא בעצם התזכורת. מי אנחנו ומה אנחנו, ולמה אנחנו כל הזמן צריכים לדון את עצמנו, וזה לא פעם בשנה. אנחנו צריכים לדון את עצמנו לפי חוכמת הקבלה כל יום. אבל בשביל זה אנחנו צריכים לדעת מה לא בסדר בנו, ואת זה לתקן. והמסר של יום כיפור הוא בעצם מסר של תיקון, תיקון פנימי. זה לא רק בא לידי ביטוי בזה שאתה מצמצם את האכילה והשתייה וכולי וכולי. לא. זה סימנים חיצוניים. הסימנים הפנימיים של יום כיפור הם נמצאים בתוך הנשמה. הם נמצאים בתוך הרצון של נשמה יהודית להרגיש קשר עם בורא עולם. למה היא צריכה את זה? אי אפשר בלי קשר עם בורא עולם, כמו כל העולם חי וזהו. זה לא ילך, כיוון שאנחנו שונים מכל העולם. אנחנו יכולים להגיד שזה כבר לא עובד, שאנחנו לא שונים בכלום. זה לא נכון.
יש בנו נשמה מאוד מיוחדת, שהיא עברה בגלגולים הקודמים שלה זמנים מאוד מיוחדים. זמנים זה אומר מצבים מאוד מיוחדים. מצבים הכי גבוהים שרק אפשר לתאר, שאף אב אחר לא עבר. אנחנו ברשימות שלנו, בזיכרונות שלנו, בפנים בעמקי הנשמה של כל אחד, של כל יהודי, נמצאים במדרגות מאוד מאוד גבוהות. לכן כל העולם מסתכל עלינו. כזה עם קטן, כזו מדינה פצפונת, ולכל אחד יש עניין בנו. וכל אחד דן אותנו או לכף זכות או לכף חובה. מה קרה? כי כל העולם יודע, אפילו בתת מודע, שהוא תלוי בנו. תלוי בעבודה הפנימית שלנו. תלוי ברמה הרוחנית שלנו. לכן, מאוד חשוב לנו לפני כניסת יום כיפור, להתחבר לשורשים האמיתיים האלה. והדרך הכי פשוטה והכי מוכרת לכולנו, זה תהילים. דוד המלך פותח בפנינו את התוכן הפנימי של העם הזה. מי אנחנו? מהי הזהות שלנו האמיתית? בואו נקרא ביחד ונדבר על זה. אני ארשה לעצמי לעצור ולא לקרוא בשוטף את כל הפרק, כי יש פה דברים שאי אפשר לעבור עליהם ככה בקריאה חלקה. תראו איך הוא מתחיל. לדוד. אדוני אורי וישעי, ממי יראה? אדוני מעוז חיי, ממי יפחד? מי יכול להגיד ככה מאיתנו? ממי יראה? ממי יפחד? אנחנו כל יום מסתכלים מה קורה בבורסה, מה קורה עם הקורונה הזאת מרימה את הראש, מה קורה בעבודה, מה קורה במצב הביטחוני, מה קורה. אנחנו כל הזמן בדאגה, אנחנו כל הזמן בלחץ. אנחנו עם הכי לחוץ בעולם. ופה כותב לך בן אדם, יהודי כמונו, ממי יראה? ממי יפחד? ממי יפחד? אין. אין ממי לפחד ואין שום פחד. למה? כי האדוני אורי וישעי. זאת אומרת, באותו רגע שאנחנו מתחילים להרגיש את הנשמה שלנו, והנשמה שלנו היא קשורה למי שברא אותנו. זאת אומרת, להרגיש את הנשמה ולהרגיש את הקדוש ברוך הוא זה היינו הך.
באותו רגע שאנחנו מתחילים להרגיש בפנים את הקשר עם בורא עולם, אין פחד ואין רע. בקרוב עליי מראים לאכול את בשרי, צרי ואויבי לי, הם כשלו ונפלו. בבקשה. למה? מה זה תלוי במה? בצבא חזק, בשלטון חזק, בממשלה חזקה. במה זה תלוי? הוא מתאר פה מצב מאוד מסוכן. מישהו בא לאכול את בשרנו, ואויביי וצריי הם הכושלים ונופלים. זאת אומרת, יש פה סוג של מגן, מגן דוד, כן. יש פה מגן שהוא בעצם עושה לנו סוג של מסך, סוג של הגנה, שלא נותן לאף אחד לפגוע בנו. לפני הכל, לפני ממשלה, לפני צבא, לפני מצב כלכלי, לפני הכל. יש פה מגן שהוא מעל הכל. ואם הוא חסר, חברים יקרים, אנחנו יכולים להיות במצב כלכלי טוב, עם ממשלה הכי טובה בעולם, עם צבא הכי חזק בעולם, זה לא יעבוד. וזה אנחנו שונים מכל עם אחר. נו, מה לעשות? מה לעשות? אם תחנה עליי מחנה, לא יראה ליבי. אם תקום עליי מלחמה, בזאת אני בוטח. בזאת. באמונה אני בוטח. בתורה אני בוטח. בנשמה שלי אני בוטח. אתם מבינים? לא בצבא, לא בממשלה, לא כתוב פה. אם תחנה עליי מחנה, לא יראה ליבי. ליבי. לב שלי, למה? למה דווקא הלב? למה לא המוח? למה הוא לא מדבר על כל מיני מחשבות טורדניות? למה לב? כי הלב שהוא מרגיש את הקשר עם הבורא, הוא בלתי ניתן לניצחון של מישהו. כי האמונה היא בעצם היסוד של העם. עכשיו, אתם יכולים להגיד שאמונה זה משהו מאוד כזה לא פרקטי. אנחנו צריכים הוכחות, אנחנו צריכים חתימות. מסתבר שהאמונה היא ההוכחה בעצמה, והחתימה בעצמה. כשאנחנו אומרים לקראת יום כיפור גמר חתימה טובה, אנחנו מתכוונים לחתימה באמונה. איזה חתימה? מי יחתום לך? על מה? על זה שסולחים לך את כל הדברים הטובים שעשית בגרשיים? חתמו לך וזהו? אתה פטור? לא, זה לא עובד כך. הספר פתוח והיד כותבת. כל השנה, כל יום. זה מאוד תמים לחשוב שדווקא ביום כיפור
עושים לנו את החשבון נפש. לא. בודקים אותנו בזכוכית מגדלת, כל יום וכל לילה. אחת שאלתי מאת אדוני, אותה אבקש. שבתי בבית השם כל ימי חיי. אתם מבינים? זאת אומרת, בן אדם שהוא נמצא בבירור פנימי כל יום עם עצמו. הוא לא מחכה כשיבוא יום כיפור, ואז הוא יהיה לבוש יפה, בלבן, הוא יצום, ירגיש את עצמו כזה מיוחד. זה משחק ילדים, חברים. לא משנה מה אתה לובש. הכי חשוב מה אתה מרגיש. איפה הלב שלך. כיוון שלפני יום כיפור ואחרי יום כיפור, עדיין אין עוד מלבדו. הוא לא נעלם. הוא איתנו. הבעיה היא שאנחנו לא איתו. אבל הוא איתנו. לחזות בנועם השם ולבקר בהיכלו. איזה היכל השם? מה זה היכל השם בכלל? זה נשמת האדם. היכל השם נמצא בתוך כל אחד. בפנים. הוא לא מרחב שם בשמיים. שיבוא איזה יום אחד ויסלח לנו. ואז אנחנו נתייחד ביחד בסעודה חגיגית בצאת יום כיפור, ויהיה לנו טוב. זהו. עברנו. שום דבר לא עברנו, ואין שום סיבה לחגוג כל כך בצאת יום כיפור. כי תראו מה הוא כותב. יצפנני בסוכה ביום רעה, יסתרני בסתר אוהלו, בצור ירוממני. זה אומר אדם שהוא מרגיש צורך להיות תחת הגנה של הבורא עולם. כי הוא מרגיש שהוא כל הזמן נתקל בעצמו, ביצרים שלו. והם מתגברים עליו. אין לו כוח לעשות איתם כלום. הם מרימים את הראש. כל בוקר, כל ערב, עולים העצבים, עולה הכעס. אני מזלזל באנשים, אני פוגע באנשים. מאיפה זה בא? זה בא מהטבע שלי. כי בטבע שלי, כל אחד מאיתנו, בטבע שלו, הוא רצון לקבל על מנת לקבל. זהו. ואנחנו לא יכולים להיות מאושרים בגלל היצר הזה. כי הוא אף פעם לא מרגיש מסופק. אף פעם. אולי לאיזה זמן קצוב, יום, יומיים, חודש, חודשיים. אבל אחר כך הוא חוזר לסורו והוא מתחיל למכור אותך מבפנים. תראו מה הוא כותב. ואתה ירום ראשי עליי אויביי,
סביבותיי ועזבך, ועלו זבחי תרועה עשירה, ויזמרה לאדוני. כי דווקא במצבים האלה, אליעזר מיקרופון בבקשה, דווקא במצבים האלה, כשאתה מרגיש שכל היצרים מתגברים עליך ביום רעה, זה יכול להיות משהו חיצוני, יכול להיות פשוט להיות מצב כזה שאתה מרגיש כמו במלכודת, שממש סוגרים עליך, ואתה לא יכול לעשות עם זה כלום. ואולי אפילו הם צודקים. אני באמת נפלתי, פישלתי, עשיתי משהו שלא הייתי צריך לעשות. נו, אנחנו בני אדם, אנחנו לא מלאכים, אנחנו עושים טעויות. ואז יש פה צורך בחיבור עם הבורא עולם, כי אף אחד לא יכול לעזור לך. כולם מפנים את גבם עליך. אתה מרגיש כאילו עזבו אותך. שמע אדוני קולי. זה אומר אדם שבור. זה לא אומר אדם מאושר. אנחנו צריכים להבין את התוכן של הפנייה פה. שמע אדוני קולי. אקרא וחנני וענני. ככה יכול להגיד בן אדם שמרגיש את עצמו אשם, שמרגיש שהוא לא בסדר. חנני וענני. אבל זה לא עניין של איזה זמן מיוחד, שעכשיו אני צריך לבקש מהקדוש ברוך הוא חנינה ושיסלח לי. לא. אנחנו צריכים ללכת עם זה כל רגע. כי אנחנו נמצאים תחת הפיקוח מאוד מאוד קפדני מלמעלה. העם הנבחר זה לא כזה, אתם יודעים, גן עדן. זה לא גן עדן בכלל. בחרו אותנו להיות ראשונים בעבודה הפנימית הקשה מכל העבודות האחרות. שאתה צריך כל הזמן לבקש כוח להתגבר על היצר, להיות אדם טוב. ואתה בורח מזה ואתה נופל מזה. לך אמר ליבי, בקשו פניי את פניך. אדוני יבקש את פניך. למה הוא לא אומר סתם? אני פונה אליך. למה דווקא את פניך הוא מבקש? כי הוא לא יכול, אף נשמה יהודית לא יכולה לחיות בלי שהקדוש ברוך הוא פונה את הפנים שלו, מפנה את הפנים שלו כלפינו. כל העולם מסתפק בהשגחה כללית, שיש כוח העליון, והוא מנהל את כל העולם. אצלנו יש מושג של השגחה פרטית, שמנהלת כל אחד מאיתנו. וזה נשמה יהודית שונה מכל נשמה אחרת. כי לקדוש ברוך הוא יש חשבון עם כל אחד מאיתנו. כי אנחנו
אחים ואחיות יקרים, היינו איתכם ביחד במעמד הר סיני. אנחנו היינו כאיש אחד בלב אחד. במצב הזה לא היה אף עם אחר בכל ההיסטוריה של האנושות. המצב הגבוה הזה הוא מחייב אותנו להיות כעם אחד, כלב אחד. ובלי זה לא יהיה לנו טוב פה. ובכל מקום בעולם שאנחנו ניסע, לא יהיה לנו טוב שם. וכולם יחפשו אותנו, וכולם יבזו אותנו, ואתם מכירים את זה. האנטישמיות חוגגת היום. למה? כי הקדוש ברוך הוא מנהל אותנו עם שני כוחות. עם כוח המושך ועם כוח הדוחף מאחור. עדיף כמובן הכוח המושך, כי אז אנחנו נמשכים אחריו. הכוח הדוחף, אנחנו מרגישים הרבה יותר. זה כל הגל האנטישמי, וזה כל הצרות שלנו, גם בתוך המדינה שלנו, וגם מחוץ לה עם השכנינו. כי זה הכוח הדוחף. ולכן דוד כותב פה, אל תסתר פניך ממני. ממני, מכל אחד מאיתנו. אל תסתר פניך, אתה יכול להסתיר אותם מכל העולם, רק לא מהעם הזה. אל תת באף עבדיך. עזרתי היית. דוד פה מרמז לנו על המצב מאוד מאוד גבוה שהיינו בו, והוא חתום בנו, בכל אחד מאיתנו. עזרתי היית. אל תתשני ואל תעזבני, אלוהי אישי. כי הנשמה של כל אחד מאיתנו, היא מכירה את המצב הזה, היא מכירה את ההרגשה הזאת של מה שאנחנו קוראים בחוכמת הקבלה זיווג פנים אל פנים, פנים אל פנים. זאת אומרת, אחד מול השני. ולא יש כאלה מצבים אצלנו, פנים באחור, אחור באחור, לא, פנים בפנים עם הקדוש ברוך הוא. כי אבי ואמי עזבוני ואדוני יאספני. זאת אומרת, כשאין לך למי ללכת, כשאתה לבד, כשהאנשים הכי קרובים עושים לך תרגילים ולא מקבלים אותך, כי אתה לא בסדר ואתה לא עושה מה שהם מבקשים ואתה הולך נגדם ואתה רוצה לחיות את החיים שלך כמו שאתה חושב ולא כמו שהם חושבים וכולי וכולי וכולי. נו, אבל במצב הזה דווקא אתה צריך להגיע להרגשה שיש לך
מישהו כאן שהוא לא עוזב אותך. מה שלא תחליט, מה שלא תעשה, כי הוא אוהב אותך בלי שום קשר למה שאתה מחליט ומה שאתה עושה. הוא אוהב אותך מלכתחילה. הריני אדוני דרכיך, ונחני באורך מישור למען שוררי. איזה דרכים? מה דוד רוצה? איזה דרכים הוא מבקש? דרכי נועם. מה זה דרכי נועם? מה? במצב הזה שכולם אומרים לך שאתה אשם, שאתה לא ראוי בכלל להיות חלק מהמשפחה שלנו, שאתה עושה דברים שבעצם מבזים אותך, ואתה מבקש מהשם באותו רגע שהוא ילמד אותך את דרכים שלו. מה הדרכים שלו? אמונה למעלה מהדעת. זאת אומרת, זה לא משנה האם אתה צודק או לא. זה לא משנה, לא. זה לא משנה לו מה עשית ומה לא עשית. אתה הבן שלו ואתה הבת שלו. והוא היה איתך עוד לפני שירדת לעולם הזה, והוא יישאר איתך אחרי שתעזוב את העולם הזה. הקשר בינך לבינו הוא נצחי. זאת אומרת, הדרך פה היא דרך נצחית. היא לא קשורה בכלל לחיים האלה. וזה השורש של הנשמה היהודית. נצח. אין פה שום הגבלות של מקום וזמן, ואל תתנני בנפשי, בנפש צרי, כי קמו בי עדי שקר, ויפח חמאס. זאת אומרת, האדם בונה פה מה שאנחנו אומרים בקבלה, מסך, מגן. לפני כל כוח הרע שיכול לבוא אליך מבחוץ ומבפנים. והמגן הזה זה החיבור פנים בפנים עם הקדוש ברוך הוא. אנחנו קוראים לזה זיווג, פנים בפנים. לולי האמנתי לראות בטוב אדוני בארץ חיים. ארץ חיים. מה זה ארץ חיים? זה עולם הנצחי. זה עולם הרוחני, שאין לו סוף. קווה אל השם. חזק ויאמץ ליבך, וקווה אל השם. החיים של דוד היו מאוד קשים. כמעט נשאר לבד. כי הוא היה אדם מאוד מיוחד. ובדרך כלל היחס לאנשים מיוחדים הוא או חוסר יחס בכלל, או חוסר כבוד, הוא גם עשה דברים. הוא לא היה אדם שקט, הוא לא היה כזה ילד טוב, ממש לא. והאשימו אותו המון. אבל מאיפה היה לו כוח בכלל, כשהבנים שלו קמו נגדו?
אבשלום קם נגדו. מי לא קם נגדו? מאיפה היה לו כוח בכלל? לכתוב, לשיר? מאיפה? הוא אומר לנו מאיפה. חזק ויאמץ לבך. זאת אומרת, הלב שלך צריך להיות מוגן. זאת אומרת, יש איזשהו חלל כזה פנימי בתוך נשמה יהודית, שלאף אחד אין לשם כניסה. לאף אחד אין זכות בכלל להתקרב לשם. זה החיבור עם הקדוש ברוך הוא. אם אתה לא מגלה את המקום הזה בפנים, אתה חשוף, אתה לא מוגן. יכולים להפיל אותך בקלות. ואתה לא תקום מזה. במיוחד היום. היום להיות מאוזן בעולם המטורף שלנו מאוד קשה. מאוד קשה. פסיכולוגיה לא תעזור, תרופות הרגעה לא יעזרו, קואוצ'ינג לא יעזור, לא מדיטציות, לא כלום. זה לא יעבור. במיוחד אצלנו. כי המקור הכוח שלנו הוא לא שם. הוא פה. זה הסוד שלנו. קווי אל השם. זאת אומרת, רק יש לך מציל אחד, כמו בחוף הים. כולם משתוללים. כולם נכנסים למים בסערה וחושבים שהם יודעים הכל. ורק בן אדם אחד שם מסכן על המגדל הזה, צועק כל היום, כי אכפת לו. ולאף אחד לא אכפת. והוא רואה מלמעלה, כי הוא מסתכל מלמעלה על כל אחד. והוא דואג לכל אחד. והוא מרגיש את הסכנה עוד לפני שהיא באה, עוד לפני שאנחנו רואים אותה. הוא כבר מרגיש אותה. לכן, אנחנו צריכים לדעת להיות בקשר עין עם המציל הזה. והקשר עין הזה נקרא חוכמת הקבלה. והיא נותנת לך אפשרות להיות עם קדוש ברוך הוא פנים בפנים. פנים מול פנים. זה לא מיד, זה עבודה. אבל יש תקווה, חברים. בלי חוכמת הקבלה, אין לנו תקווה. אנחנו יכולים לבנות כל מיני מודלים חברתיים, בכלכלה משהו, בהגנה, לא יעזור כלום. כלום. כי אנחנו שונים. ורק הקשר הזה וחיבור הזה עם הנשמה שלך ועם הקדוש ברוך הוא, זה בעצם כרטיס ההצלחה. ואנחנו יכולים להגיע מאוד רחוק. אנחנו תמיד היינו הראשונים, בכל דבר. קחו את ההיסטוריה. כמעט 90%, אם לא יותר, פרסי נובל.
כל המדע העולמי, כל האומנות העולמית כמעט, זה אנחנו. רק אנחנו צריכים לקחת צעד קדימה. אנחנו יודעים להיות ראשונים, אין לנו בעיה. אבל זה לא זה. אנחנו צריכים להיות ראשונים קודם כל ברמה הרוחנית שלנו. להיות איש אחד בלב אחד. ואז, חבר'ה, יהיה פה ארץ זיבת חלב ודבש. וזה אפשרי. לכן אני באמת רוצה לאחל לכל אחד מאיתנו באמת גמר חתימה טובה, אבל שהחתימה הזאת תהיה נצחית. שהיא תהיה איתנו כל יום, ושאנחנו נרגיש את החתימה הזו כמו, לא יודע, כמו חמצן. שבלי זה אנחנו פשוט חשופים לכל הצרות שיש. ושהשם ישמור אותנו. שבת שלום חברים וגמר חתימה טובה. שבת שלום. שבת שלום. שבת שלום, תודה רבה. שבת שלום.